Tandis que les Jeux olympiques de Pékin viennent de se terminer en grande pompe, se sont ouvertes pour la deuxième année consécutive les Olympiades du Magen David Adom dans la région de la Mer Morte. Environ 180 secouristes d'Israël et de 12 autres pays ont participé à cette manifestation internationale. Parmi les 11 relais de soins et de sécurité, les participants ont été confrontés à divers types de scénarios et de simulations. Cette manifestation s'est tenue à l'initiative du directeur général du Magen David Adom, Eli Bin, ainsi que du directeur du département médical, Dr. Zvi Fegenberg. התחרות היא תחרות של צוותי אמבולנסים מישראל ומכל העולם. מישראל יש לנו 22 קבוצות ממד"א, 3 קבוצות מצה"ל ו-16 קבוצות מחוץ לארץ, כאשר מקנדה, ארצות הברית והשאר מאירופה. התחרות הזאת נועדה לבדוק ולהשוות את איכות הטיפול בפצועים, במטופלים, על ידי צוותי האמבולנסים. אמנם אין לנו כאן פצועים וחולים, אבל יש לנו סימולציה של פצועים וחולים על ידי שחקנים ועל ידי בובות מתקדמות שהם מציגים בעיות לפני הצוותים, והצוות צריך לפתור את הבעיה ולטפל בהם. Parmi ces nombreuses simulations, les équipes ont dû apporter les soins d'urgence nécessaires à un homme gravement blessé par un tigre dans un lieu isolé et éloigné de tout, ou bien encore intervenir face à l'explosion d'une bonbonne de gaz qui a blessé plusieurs membres d'une même famille. Ces mises en scène ont été remarquablement préparées par des acteurs et des équipes de professionnels tels que les pilotes ou les sapeurs-pompiers travaillant côte à côte avec Magen David Adom. התפקיד שלנו בתחרות, אנחנו עובדים בשיתוף פעולה מלא עם מגן דוד אדום בישראל. הם ביקשו מאיתנו את עזרתנו, אם יש לנו את האפשרות לבוא ולתת להם סיוע בתחרות. אנחנו באנו בשמחה ומשתפים איתם פעולה בתחרות. אנחנו עושים את מה שבעצם את העבודה שלנו. בגדול אני הבאתי את המסוק היום מהמקום שלו במרכז. המסוק יהיה פה במשך יומיים. כל הצוותים של התחרות עוברים פה. הם מתרגלים מהמסע ופריקה של פצועים למסוק. המסוקים במד"א הם יחסית חדשים. הכוונה שלנו שאנשי השטח ידעו איך מתפעלים ואיך מעמיסים ופורקים פצועים, קודם כל בתרגול, ושלא ייתקלו בזה פעם ראשונה בסיטואציית אמת עם כל הלחץ וכל הבלגן מסביב. Les différentes équipes de secouristes professionnels ont été évaluées et départagées sur les détails de leur intervention qui sont d'une extrême importance lors des situations d'urgence. Les participants ont été testés sur leur rapidité à relever la tension artérielle d'un patient ou bien encore à identifier le plus rapidement possible les victimes d'un incident. Parmi les participants venus des 4 coins du monde, le docteur français Didier Fredge-Galtier nous a fait part de son expérience. L'expérience partagée en ce moment, elle est surtout entre mon équipe et les expérimentateurs israéliens qui nous ont prévu des cas difficiles. Je ne sais pas ce que les autres équipes auront fait dans les mêmes situations, mais ce que je peux dire, c'est que les organisateurs israéliens nous ont vraiment prévu des cas très difficiles et très bien préparés. Bien que les participants venant de Turquie, du Canada, de République tchèque, de France ou bien encore d'Israël se sont battus pour le titre de la meilleure équipe médicale, le but de cette compétition restait de sauver au mieux des vies humaines. ברמה העקרונית, החיים זה לא שיעור חשבון, זה המבחן. ולכן כאן, כצוות רפואי, האימונים שקדמו לתחרות והתחרות עצמה, אנחנו בעצם מתרגלים טיפול באנשים, טיפול באירועי רב נפגעים, חילוץ מתאונות דרכים, חבירה למסוק, לכוחות רפואה אחרים, כיבוי, הצלה, כל מה שקשור מסביב, ומטרה אחת, הצלת חיים. כל הצוותים כאן יודעים להציל חיים. כל הצוותים כאן הם מקצוענים. אנחנו נמדדים בדקויות ובדברים הקטנים. זאת אומרת, מי מודד יותר מהר לחץ דם, מי זיהה את הפצוע או את הפציעה יותר מהר. בסופו של דבר, כל הצוותים כאן, מי שהגיע לכאן, הם בעלי יכולת טיפולית מאוד גבוהה, ויכולת מקצועית מאוד גבוהה, ובסופו של דבר, המטרה שלנו היא אחת, כמו שאמרתי, להציל חיים. Cette année était au rendez-vous des équipes médicales de plus en plus nombreuses et diversifiées. En tout, plus de 40 équipes de Magen David Adom, de Tzahal et des organismes internationaux d'aide médicale d'urgence ont été réunis dans une ambiance sportive et conviviale. Durant les 2 jours de compétition et sous des conditions climatiques difficiles, les participants se sont battus jusqu'au bout. Cette compétition qui s'est achevée sur un véritable succès place dorénavant les Olympiades de Magen David Adom en tête de liste des événements internationaux de ce type.